כל מה שרציתי זה לזרוק את הילד בגן ולחזור הביתה לישון. אדוני, תעצור בבקשה. מה עשיתי? אתה נוסע עם קסדה לא רכוסה. עכשיו הייתי על אופניים, אני לא הספקתי לשים אותה. תעודת זהות בבקשה. לא יודעת מי אני? אדוני, לא מענתי מי אתה. תעודת זהות בבקשה. בסדר. כועסת. אתה יודע כמה זה מסוכן לנסוע עם קסדה לא רכוסה? אם תיפול הקסדה תעוף, אתה יכול לקבל מכה בראש. אתה יכול לפגוע עם המרפס במשהו חד והמוח שלך יתפוצץ. עם מה? עם המרפס. כאן. הוא מאוד רגיש. אצלך זה עוד לא סגור, אתה צריך להיזהר במיוחד. כל מה שרציתי זה להוציא את הילד שלי מהגן, לזרוק אותו מול הטלוויזיה ולישון. וואו. מה? מה אתה חושב שאתה עושה? סליחה? אתה אבא של מעיין, לא? כן. אז לאן אתה חושב שאתה הולך? להוציא אותו. מה השעה? 3:50. נו, שב. 10 דקות. 10 דקות זה המון זמן. בלאו הכי הם יקראו אותנו עד 8. פשוט הגננת התקשרה, הוא לא כל כך מרגיש טוב, בגלל זה אני... זה לא מרגיש טוב, זה הכל פרובוקציות של ילדים. אתה אבא של מור? נוף. נוף? הילד שלך נושך אותה. אסתר, ככה זה ילדים. בסדר, לא כועס. מגיע לה. זמן איכות. לא רוצה לגמול? אבא נורא אהב את המזרון הזה. זה נוח לך? ממש נוח.